שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו ביום מספר 341 בברול סטארס. היום חברים אנחנו הולכים לקנות את כל הסקינים המטורפים שיש בחנות בברול סטארס, כל הסקינים של ההלווין, האמת שחיכיתי להם הרבה מאוד זמן. והיום שימו לב, הולך לעלות סרטון נוסף בשעה 6 בערב, סרטון שבו אני נותן לכם הצצה בלעדית לתיקון החדש עומד לצאת בשביל לנובמבר של המלאכים נגד שדים. אנחנו הולכים לעבור על כל הכוחות שהולכים להיות גם מהצד של המלאכים, גם מהצד של השדים. הולכים, אני הולך להראות לכם בעצם את הסקינים החדשים של ההייפר צ'ארג'ים, גם של מורטיס, גם של אדגר. אנחנו הולכים לפתוח סטאר דרופים של מלאכים, של שדים. בקיצור, סרטונים מטורפים. לפני שמתחילים, אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. וכמובן, תודה רבה לכל מי שתומך בי בחנות עם הקוד runaway, זה עוזר לי מאוד. בואו נתחיל. אוקיי חברים, היום אנחנו במספר 341 בברול סטארס. אתמול היה הברול טוק, האמת שאהבתי אותו מאוד. הולכים לצאת מלא דברים מטורפים בעדכונים הבאים. האמת שהיום בערב, עוד כמה שעות, אני הולך לעלות סרטון שבו אני מסביר לכם על כל האיבנט המטורף של מורטיס נגד אדגר, שדים נגד מלאכים, את כל הכוחות שיש. אנחנו הולכים לפתוח סטאר דרופים של שדים ומלאכים, לנסות להשיג את הסקינים החדשים של ההייפר צ'ארג'ים. בקיצור, אני הולך להראות לכם הכל על העדכון החדש והמטורף, ותראו מה קורה במשחק מאחורינו. הקרע בעצם נשבר עוד יותר, החור שחור הזה מרגיש שהולך לפלוע את כל המשחק. עשיתי סרטון שבעצם מסביר על כל מה שמתרחש, גם עם הספר הזה וגם עם הסדק מאחורה. אז מי שלא צפה בסרטון, לכו תצפו. והיום חברים, אנחנו הולכים לקנות את כל הסקינים החדשים והמטורפים שיש בחנות. האמת שהסקין היחידי שהוא חדש הוא הסקין של אל פרימו, של אל פרימו הארפד. כל השאר הם סקינים חדשים עבורי, כי אני אף פעם לא שיחקתי בהלווין עד היום. התחלתי לשחק אחרי ההלווין. סקינים מאוד מטורפים שאני אוהב את כולם. הם לא חדשים במשחק, אבל הם חדשים בשבילי, אבל אנחנו נקנה אותם. קודם כל בואו נתחיל עם הסקין של אל פרימו הארפד. וכמובן, אם מישהו קונה את הסקינים, אני מאוד אשמח אם תוכלו להשתמש בקוד שלי, בעצם לתמוך בי בחנות עם הקוד runaway, זה עוזר לי מאוד. ואם אתם תומכים בי כמובן, תכתבו בתגובות ואני יעשה לכם לב ויגיב לכם. בואו נקנה את הסקין של אל פרימו הארפד. לטס גו חבר'ה, אל פרימו הארפד. בואו נעשה, אני אעשה איזה משחק 2 עם כל סקין. אוקיי, אל פרימו, בואו נראה את הסקין הזה בפעולה חבר'ה. נראה לי אני אשחק, וואה, יש פה מפות לא רעות. בא לי לשחק ב... בכדור פרולה. בואו נשחק במפה של שלל זומבי. בואו נראה אם אנחנו נוכל לנצח. את האמת שנראה לי אל פרימו חזק פה, כי עם הסופר אנחנו יכולים לעבור מרחק רב. יש להם את מיקו חבר'ה. אוקיי, יש להם את מיקו קנג'י וקולט. לנו יש את אמז ופרנק. מעניין, הולך להיות מאוד מעניין המשחק הזה. בואו נקווה שנוכל לנצח. תראו איזה סקין מגניב. וואלה, את האמת שהסקין הזה מאוד מגניב. אני אנסה לשבור אותה. אוקיי, המפה לא מצליחה להישבר פה. אוקיי, אל פרימו מת. לא אל פרימו, אני מת, כן, אל פרימו מת. אבל גם מיקו מת שם. אוקיי, תקשיבו, יש לי הרגשה שזה הולך להיות משחק לא קל. משחק לא קל, בואו נראה אם הם הולכים להביא לי את הדלת. אתם יכולים למסור לי את הדלת חבר'ה? או שלא, כי הם לא יכולים למסור לי את הדלת. והם שברו שם את המפה. לטס גו, לטס גו. אני בינתיים גונב שם את ה... את הזה מקנג'י. קנג'י מנסה להרוג אותי. אוקיי, אני מצליח. אוקיי, הוא גם הורג אותי, אבל נראה לי שאנחנו שמים 1-0. לא, אוקיי, כן, 1-0 לנו חבר'ה, 1-0 לנו. לטס גו, אבל מיקו שם גונב לי את ה... גונב לי את הדלת. אני לא מצליח להרוג אותו בזמן חבר'ה, אני לא מצליח להרוג אותו בזמן. ונראה לי שזה הולך להיות 1-1. אוקיי, זה הולך להיות 1-1. אנחנו עדיין יכולים לנצח חבר'ה, אבל זה נראה לי הולך להיות קשה. יש לי עכשיו גם הייפר וגם סופר. בואו נלך להשתמש גם בהייפר וגם בסופר. האמת שהסקין הזה מאוד מגניב. תראו מה קורה שאני משתמש בסקין הזה חבר'ה. תראו מה קורה שאני משתמש בסקין. בואו נשתמש בסקין עם ההייפר. יש לי תאמת מלא חיים, אני לא חושב שהם יכולים להרוג אותי. בכל מקרה אנחנו הולכים לנצח את המשחק. לטס גו, לטס גו. משחק ראשון להיום, ניצחון עם הסקין החדש של אל פרימו. ויש עכשיו את האמת שתי סטאר דרופים שאנחנו מקבלים
בגלל שהגענו ל-15 ביליון הריגות, חבר'ה, קיבלנו אדיר. אנחנו ממש מתקרבים לעבר ה-20 ביליון הריגות, ובעצם הולכים לפתוח 10 dead boxes, תיבות מטורפות של מגה בוקסים. את האמת שאהבתי, אהבתי מאוד את הסקין. בואו נקנה עוד סקין, בואו נקנה הפעם את הסקין של את האמת שאני לא כזה אוהב את הסקין של פני, אבל אפשר לקנות אותו בבלינגים. בואו נקנה את הסקין של סקוויק, חבר'ה. הסקין הזה אחד המטורפים, את האמת שהוא רוח מאוד מטורפת. בואו נקנה את הסקין. את האמת שלא היה לי מספיק יעלומים לכל הסקינים, אז אני אחרי זה אצטרך ללכת ולקנות מספיק יעלומים בשביל הסקין של שלי והסקין של גרום. בואו נבחר בסקוויק. את האמת שעם סקוויק כמה גביעים יש לי איתו, אלא אני לא זוכר, יש לי איתו גם 663. תראו איזה חמוד הוא, תראו איזה סקין חמוד זה. בואו נשחק פה במפה הזאת, נראה לי. האמת שיש לי לב הייפר, והוא קיבל קצת שדרוג, הוא עכשיו מוריד יותר. בואו נראה אם אנחנו נוכל לנצח גם במשחק הפעם. אוקיי, זה נראה מפה מעניינת. מפה מעניינת, יש להם את דיינמייק מ-2020, קרום. גם לנו יש את דיינמייק. יאללה, let's go, חבר'ה. let's go. האמת שבטעות שמתי את הגאדג'ט הפחות טוב לפי דעתי. היה עדיף לי לשים את הגאדג'ט שבעצם עושה סלואו, אבל גם זה נראה לי סבבה. פגעתי בדיינמייק, ונראה לי שאנחנו יכולים לנצח, חבר'ה, את המשחק הזה. אני לפחות מקווה שאנחנו יכולים לנצח. דיינמייק עדיין לא מת. אוקיי, אוקיי, בואו נעשה את זה, חבר'ה. בואו ניתן פה בראש, ואת האמת שאנחנו לא רואים, חבר'ה. לא, אנחנו לא רואים, יש לנו עכשיו הייפר וסופר. גם הייפר וגם סופר. בואו נשתמש בזה, או תכף אני אשתמש בזה. אני בינתיים, הם לא כל כך מהווים איום מבחינתנו. אוקיי, בואו נעשה הייפר וסופר. תראו איזה מגניב הפצצות, אוקיי. קרוב הולך להרוג אותי כנראה. כנראה קרוב הולך להרוג אותי. אין מה לעשות, אנחנו עדיין מובילים בפער די ענק. אני לא אשקר, אז אני חושב שאנחנו יכולים לנצח. תראו איזה מגניב הרוח שאנחנו זורקים, הרוח שאנחנו זורקים, והיא אשכרה מתפוצצת, היא נראית מאוד מגניבה. את האמת שהיא נראית מאוד מאוד מגניבה, ואנחנו, אוקיי, מפעיל פה סופר והייפר, ואנחנו רק 3%, חבר'ה, אנחנו עוד שנייה מנצחים, אחד אחוז! חסר לנו 1% כדי לנצח, וואו, אוקיי, וניצחנו, let's go. let's go, עוד ניצחון לאוסף. חבר'ה, את האמת שהסקין מטורף. וואלה, אהבתי מאוד את הסקין, יותר מהסקין של אל פרימו, לא אשקר. אוקיי, קיבלנו עוד סטארדרופ. למה קיבלנו סטארדרופ? וואלה, אין לי מושג למה קיבלנו. קיבלנו סטארדרופ מהמשימה שלנו, נכון? יש לנו פה משימות, עוד משימה אחת של קרב שלל זומבים, ואנחנו יכולים לקבל עוד סטארדרופ. מעניין, את האמת שבא לי לעשות עוד איזה משחק עם הסקין הזה, כי את האמת שאהבתי אותו, וגם יש לי משימות לעשות באזור חם, אז בואו נעשה עוד משחק עם הסקין של סקוויק, ואחרי זה נעבור לסקין הבא שלנו. אוקיי, אנחנו משחקים נגד ביירון ובאז. חבר'ה, ראיתם בעדכון הקרוב בעצם הסקינים של ההייפר צ'ארג' הולכים להישאר עד שאתם מתים. ברגע שאתם משתמשים בסקין של הייפר צ'ארג', הוא הולך להישאר לכם עד שאתם מתים, שזה ממש מגניב, כי כרגע עכשיו, נגיד אם הוא משתמש בסקין של הבאז של הייפר צ'ארג', הוא הולך להישאר לכמה שניות, וזה די מבאס, כי הסקינים מאוד יפים, ועכשיו אנחנו נוכל בעצם להשתמש בהם לאורך יותר זמן, אנחנו נוכל לראות את זה. אוקיי, באז הרג אותי שם עם הסופר שלו, גם לנו יש באז. לא יודע למה, נראה לי שהבאס שלהם קצת יותר חזק מהבאס שלנו, ולנו יש גם את צ'אק. האמת שצ'אק מאוד חזק. אוקיי, הוא מת, ביירון מת, let's go. let's go, האם אנחנו רוצים, כן, נראה לי אני אלך פה על אמס. אנחנו נלך על אמס, ונשים פה סופר, והסופר שלי לא פגע בבאס, אבל לא נורא, תקשיבו, צ'אק את האמת מאוד חזק פה. וואלה, צ'אק חזק פה למפה הזאתי. גלי צ'אק חזק, אנחנו צריכים, בואו נלך להשמיד גם את אמס. אוקיי, אמס עדיין לא מתה. היא עכשיו הולכת למות. אוקיי, אמס מתה. והמשחק הזה מאוד צמוד, אני לא אשקר שהמשחק הזה מאוד מאוד צמוד. ביירון גם מת, ובאז מפספס את הסופר שלו, אבל אני הולך למות מהעננים, חבר'ה, אני אשכרה מת מהעננים הרעילים. איזה שטות, הייתי צריך ללכת אחורה, הייתי צריך ללכת לצד. לא יודע איך מתתי. לא יודע איך מתתי, אבל עדיין אנחנו הולכים פה. אני חייב לנצח, אנחנו חייבים לנצח. חייבים לנצח פה, בוא נעשה סופר הייפרים.
וביירון איכשהו שרד את זה, אני לא יודע איך ביירון שרד, ועם הליבאס עוד פעם עם הסופר שלו עושה לנו צרות, חבר'ה. האמת שצ'אק טוב, צ'אק טוב, לך לצד השני, חבר'ה, מה אתה עושה, צ'אק? מה אתה עושה? אתה צריך לעמוד בצד השני כדי שאנחנו נוכל לנצח, אוקיי? הוא כנראה חיכה שהם יבואו, כנראה הוא חיכה שהם יבואו. באס פה גם מת, אוקיי, let's go, let's go, אמס, פספסתי קצת את הסופר שלי, אבל עדיין אנחנו יכולים להשמיד אותה פה, והיא מתה, אבל גם אני, אוקיי, אני עדיין חי, חבר'ה, אני עדיין חי, אני עדיין חי, ביירון פה גם מת, let's go, let's go, אוקיי, באס הורג אותי, ואנחנו הולכים לנצח, let's go, let's go, עוד ניצחון לאוסף. וואלה, אהבתי את הסקין, אהבתי מאוד את הסקין. בוא נראה איזה עוד סקינים אנחנו הולכים לקנות היום. את הסקין של ג'ין, וואלה, הסקין הזה גם. איזה מטורף הוא נראה, תקשיבו, המפלצת הזאת נראית מאוד מגניבה. אני גם אהבתי את הסקין הזה. גם אהבתי את הסקין הזה, יש לי עדיין מספיק יהלומים בשביל הסקין הזה, ואחרי זה אנחנו נצטרך לקנות עוד יהלומים. בואו נשחק גם עם ג'ין, אני לא זוכר גם כמה גביעים יש לי איתו, נראה לי יש לי איתו איזה, קצת פחות איזה 500 גביעים, משהו כזה. עם ג'ין את האמת אני לא משחק יותר מדי, אולי יש לי איתו אפילו פחות, אני לא זוכר, יש לי איתו רק 365 גביעים, תקשיבו, אין לי איתו גביעים בכלל, אין לי איתו גביעים בכלל. בואו נפתח סטארדרופ, אוקיי, לא יצא לנו סטארדרופ. איזה מטורף זה, הסטארדרופים שהולכים לצאת. יש פה תופסים יהלומים, תאמין שתופסים יהלומים הוא לא ראג'ין. בואו נעשה משחק בתופסים יהלומים עם הסקין החדש של ג'ין. איזה מגניב זה שאנחנו אשכרה הולכים לתוך סטארדרופים חדשים, ובסטארדרופים האלה אתם יכולים לקבל הכל, גם סקינים של הייפר צ'ארג', גם ברולרים חדשים. כן, אנחנו נגד גאס ונני עם סקינים של הלווין. Let's go, let's go, בוא נראה אם אנחנו נוכל לנצח, וגם את האמת ברלי עם סקין של הלווין. האמת שאני לא כזה טוב איתו, אני לא אשקר שאנחנו לא כל כך טובים עם עם ג'ין. אני מקווה, אוקיי, גאס הרג אותי. אני רוצה לקוות שאנחנו נוכל לנצח, יש לנו קבוצה לא רע, גם טרה וגם אני חושב שברלי ממש טוב פה במפה הזאתי. הבעיה זה שאנחנו צריכים פה, בואו נהרוג את, אוקיי, למה לא רק את נני, אחי, הוא פספס, ברלי פשוט פספס את נני שם בטווח אפס, איך זה קרה? לא יודע איך זה קרה. תשיבו, הם עושים לנו פה צרות, חבר'ה, הם עושים לנו פה צרות, אני מרגיש שאנחנו לא מספיק חדים, לא מספיק חדים כדי להביא פה ניצחון. אני רוצה לחשוב שאנחנו יכולים לנצח את זה, אבל את האמת שזה מרגיש לי שזה הולך להיות סופר קשה. מרגיש לי שזה הולך להיות סופר קשה. נני שוברת אותנו. נני שוברת אותנו, ובבקשה תעשו משהו, חבר'ה. אין לה, אוקיי, אין לה הרבה חיים. אין לה הרבה חיים. בואו ננסה פה לעשות מהלך. לעשות מהלך כדי לנצח את המשחק, חבר'ה. אנחנו יכולים לעשות מהלך כדי לנצח את המשחק. רק צריך לנסות להשתמש בסופר שלנו על גאס. ופספסתי את הסופר, פספסנו את הסופר. אוי ואבוי, חבר'ה, אוי ואבוי. עדיין אנחנו יכולים לנצח, עדיין אנחנו יכולים לנצח. זה הולך להיות קשה, אבל זה אפשרי, חבר'ה, אפשרי. רק צריך להשיג שנייה, לא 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 לא, אל תרוג אותי, אל תרוג אותי, כי אני חייב להשיג שנייה סופר. ועם ההייפר אנחנו נעשה, יכולים, בעצם אנחנו עוד שנייה, מבחינת יהלומים אנחנו די סבבה, חבר'ה, אוקיי, let's go. Let's go, הצלחנו להשיג מספיק יהלומים, והוא איכשהו שרד שם, גס איכשהו שרד, ולפי דעתי אנחנו יכולים לנצח את המשחק, חבר'ה. לפי דעתי אנחנו יכולים לנצח את המשחק, בואו נעשה סופר אוקיי, היא בורחת. Let's go, חבר'ה, אוקיי, זה היה משחק סופר קשה, לא שיחקתי הכי טוב, אבל כמו שאתם רואים, אני לא טוב כל כך עם ג'ין, אבל וואלה, אהבתי את הסקין. אהבתי מאוד את הסקין, כן, שיחקתי די גרוע. לא אשקר ששיחקתי די גרוע, אבל הצלחנו לנצח, כיוון קיבלנו גם אנדרדוק, אני רואה שהם היו באמת יותר טובים מאיתנו מבחינת הגביעים, ובכללי אני צריך להשתפר עם ג'ין, כמו שאתם רואים. סך הכל, אהבתי מאוד את הסקין, אהבתי את הסקין, ולפי דעתי אני חייב ללכת לקנות קצת יהלומים, אז אני הולך לקנות יהלומים, נקנה איזה 360 יהלומים עם הקוד runaway בחנות, ונחזור. כן, קניתי יהלומים וקיבלתי סטארדרופ בחינם, כי קניתי את זה מהחנות של סופרסל,
אתם רואים, יש לי 396 יעלומים. בואו נקנה, את האמת שבא לי, את הסקיל של גרום אני הכי מחכה לו, כי זה את האמת נראה לי, אני הכי אוהב את גרום, כל הברולרים ששיחקנו איתם. אבל עכשיו בואו נקנה גם את הסקין של שלי. תראו איזה מטורפת היא, אשכרה, מטטה של מחשפה, ותראו את האקדח המטורף הזה, אקדח בצורת ינשוף, וואו. אוקיי, מאוד אהבתי, מאוד אהבתי, בואו נקנה את הסקין החדש של, חדש בשבילי, כן, אבל סקין מטורף של שלי, ונעשה איתה משחק, יש לי איתה גם 536 גביל, האמת שהיא מטורפת, האמת שהסקין הזה נראה מאוד מטורף. מה נעשה משחק ב... האמת שהיא גם טובה בזוכה. בוא נעשה עוד פעם משחק בשלל של זומבים, כי אני רוצה לקבל פה עוד סטארדופ. אנחנו צריכים לקבל פה עוד סטארדופ אחד. בואו נקווה שאנחנו נוכל להמשיך לנצח. אוקיי, אנחנו מספייק וסטו נגד סקוויק אש וקורדיליוס. מעניין חבר'ה, מעניין. האמת שלא שיחקתי עם שלי די הרבה זמן. יש לי הרגשה גם שהם בוטים, אני, אוקיי, אני לא יודע אם הם בוטים או לא, אבל סקוויק הרג אותי, יש להם תנועה קצת של בוטים, אבל גם אם הם בוטים הם וואלה לא פריירים, לא פריירים, אבל אני באמת לא יודע, אני לא יודע להגיד לכם אם הם בוטים או לא. יש לי הרגשה שכן, כן חבר'ה, מה קורה פה? איך סקוויק כל כך חסק? מה זה היה? מה זה היה? אני לא יודע מה קורה פה, אבל יש לי הרגשה שהם בוטים חזקים, לא יודע. של ליאם זה, לא שהם לא בוטים, תקשיבו, אם הם בוטים, הם הבוטים הכי חזקים שראיתי בחיים שלי. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אין מצב שהם בוטים, חבר'ה. אין מצב שהם בוטים, משחקים כמו בוטים מבחינת התנועה, אבל וואלה הם חזקים. הם חזקים, תראו מה קורה פה. אין מצב שהם בוטים, חבר'ה, אין מצב שהם בוטים, כן, הם לא בוטים בוודאות. הם לא בוטים בוודאות, אין מצב שהם בוטים, חבר'ה. אין מצב שהם בוטים. הם פשוט משחקים כמו, התנועה שלהם קצת כמו בוטים, אבל הם בתכלס מאוד טוב. שברתי לכם את הקיר, אתם יכולים להשמיד את אש, או שיש לי לאגים או שאני לא יודע, אבל חבר'ה הם לא בוטים, הם לא בוטים בוודאות, אין מצב שהם בוטים. סטו תביא את היריעה, אוקיי, אוקיי, למה לא הבאת לי את היריעה, חבר'ה? let's go, let's go, אוקיי, אנחנו הולכים לשים את ה-1-0 ובואו נראה אם אנחנו נוכל לשים גם את, את השני. אם הם בוטים, אז באמת שהמשחק, באמת שהמשחק עשה את הבוטים סופר חזקים. המשחק עשה את הבוטים סופר דופר חזקים. אבל אני לא יודע, אני לא חושב. בכל מקרה אנחנו הולכים לנצח. בונה, אני, היום אנחנו רק מנצחים. היום אנחנו רק מנצחים, ותראו איך אני שם את המטטה שלי ואפי. לא יודע, לא הבנתי אם הם בוטים או לא, אבל הצלחנו לנצח, קיבלנו עוד סטארדרופ, בואו נפתח פה עוד סטארדרופ אדיר ואגדי. אוקיי, לא יצא לנו אגדי, אבל עדיין אנחנו צריכים עוד קצת ניצחונות בשביל לקבל עוד סטארדרופים, עוד שלושה ניצחונות. אוקיי, אז בואו נעשה עוד איזה משחק עם הסקין המטורף הזה של שלי. על הסקין מטורף. היא אוהבת ינשופים. יש לה ינשוף בחגורה, בכובע, באקדח. מטורף. מטורפת ביותר. בואו נעשה משחק בנראה לי... מה אני אשחק עם שלי? היא טובה. בואו נעשה עוד משחק בדבר הזה. אחרי זה עם גרום אני נראה לי אשחק איתו בעיקר בנוקאוטים, כי נוקאוטים הוא הכי מטורף גרום. בואו נעשה עוד משחק אחד עם שלי במפה הזאתי. מלא, אוקיי, אנחנו נגד קנשי, ניטה וסקוויק, לנו יש את פרנק וטיק. אוקיי, מקווה שאנחנו נוכל לעשות פה משהו. בואו נראה חבר'ה, בואו נראה מה קורה פה. אני מנסה בינתיים להרוג בעיקר את סקוויק, מנסה להשמיד. אוקיי, ניטה הרגה אותי, ניטה הרגה אותי, לא היה כל כך חכם, וואלה לא היה חכם בכלל. אני אנסה לבוא פה לקבוצה שלי. קנשי יכול לעשות לנו צרות חבר'ה, אולי קנג'י יכול לעשות לנו צרות, וגם ניטה פה, לא מלא, תקשיבו, אוקיי, אני משחק גרוע. אני משחק גרוע, יש לי הרגשה שאנחנו עלולים למצוא את עצמנו מופסדים במשחק הזה. חושש שאנחנו עלולים להפסיד. זו ההרגשה שלי. כמובן שאנחנו לא רוצים להפסיד, אבל יש לי הרגשה לא טובה לגבי המשחק הזה. הרגשה לא טובה לגבי המשחק הזה.
כרגע המצב לא כזה מזהיר, לא כזה מזהיר, אבל נראה לי שאנחנו יכולים להתמודד פה, חבר'ה, אנחנו יכולים להתמודד פה כסקוויק מת. האם קנג'י רוצה לבוא אליי עם... אני עם הייפר בסופר, חבר'ה. אשכרה פספסתי עם ההייפר ועם הסופר שלי, איזה שטות. איזה פספוסיישן היה פה. היה פה באמת פספוסים רציניים, גם עם ההייפר וגם עם הסופר, אני לא מאמין שזה קרה, חבר'ה. אני לא מאמין שפספסתי גם עם ההייפר וגם עם הסופר נגד קנג'י. כי אנחנו צריכים עוד 4%. צריכים עוד 4% ואנחנו... זה שלנו, חבר'ה. עד 4% זה שלנו. אוקיי, 2%, חבר'ה, לכו לנקודה. לך לנקודה, בבקשה. 2%, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהם ניצחו אותנו על 1%. אשכרה על 1%, חבר'ה. וואלה, היה לי קבוצה לא משהו. קבוצה לא משהו. הפסד ראשון להיום, אין מה לעשות, אין מה לעשות, חבר'ה, גם לפעמים מפסידים. זהו, בואו נקנה את הסקין של גרום, 79 יעלומים, לפי דעתי הסקין הכי מטורף פה מכל הסקינים, תראו את התיק הזה שיש לי מאחורה, ונראה מטורף, נראה מטורף בהחלט. בואו נראה, יש לי איתו 531 גביעים. עם גרום אני נראה לי אשחק בנוקאוט, כי בנוקאוט הוא אמור לתת בראש. חבר'ה, בנוקאוט אנחנו אמורים לתת פה בראש, ללא ספק. ללא ספק. בואו נראה, אוקיי, אנחנו נגד מק, בול וריקו. אוקיי, לנו יש את ווילו וגיי. מעניין. מעניין, בואו נראה את ההתקפה, חבר'ה. תראו איזה מגניבה ההתקפה שלי. אנחנו אשכרה זורקים סוג של... ספרי כזה מטורף, אני לא יודע אם הם בוטים או לא, אני... למה אני חושב שכל משחק אנחנו נגד בוטים? אין לי מושג למה, אבל הייתי עסוק מדי כדי להסתכל על הסקין ולא הייתי כל כך מרוכז. יש מצב שהם בוטים, אני לא אשקר. אבל כרגע... נראה לי אנחנו מנצחים את זה. נראה לי אנחנו מנצחים את זה די בקלות. בואו נראה האם... בואו נראה את שנייה את ההתקפת סופר שלי, חבר'ה, אני חייב להשיג את ההתקפת סופר. חייב להשיג את ההתקפת סופר כמה שיותר מהר. בואו ננסה להשיג אותה. אוקיי, השגנו את הסופר ובואו נזרוק את הסופר על ריקו ו... פספסתי את הסופר, אבל את האמת שזה היה מאוד מגניב. מאוד מגניב. טוב, בואו נעשה עוד משחק, כי לפי דעתי הם באמת היו בוטים וזה לא היה כוחות. לא היה כוחות, אבל קיבלתי משחק חינם, אז מה אכפת לי? אנחנו צריכים עוד שתי ווינים כדי לקבל את שתי סטארדרופים האחרונים להיום. אז בואו ננצח, חבר'ה, אנחנו צריכים לנצח. צריכים לנצח, עכשיו זה לא בוטים. אין מצב שאנחנו מקבלים בוטים אחד אחרי השני, אוקיי? אנחנו נגד ביירון, דיינמייק וגאס, אוקיי? אוקיי, לפי דעתי עכשיו זה הולך להיות משחק הרבה יותר קשה. לפי דעתי עכשיו זה הולך להיות משחק הרבה יותר קשה. תקשיבו, אני לא מאמין שהברולר החדש הוא אשכרה. הוא אשכרה גם יכול לעבור דרך קירות וגם ההתקפה שלו עוברת דרך קירות. מבינים איזה חזק הוא שההתקפה שלו עוברת דרך קירות? אני לא חושב שאתם מבינים בכלל. תחשבו, אני עכשיו פה ויש מישהו שנמצא מאחורי הקיר הזה, אני אשכרה יכול לפגוע בו. אני אשכרה יכול לפגוע בו, פשוט מטורף. וואלה, מטורף ביותר. גס שם מת, ואיפה האחרון? אני לא יודע איפה האחרון מתחבא, נראה לי הוא מתחבא שם, חבר'ה. לא, איפה דיינמייק? דיינמייק מתחבא שם. זה וואד, אחלה וואד, אח שלי, וואד פה. אבל לא נעים לי להרוג את אוהד, אבל אין מה לעשות. אין מה לעשות, אוהד. חטף פה בראש. בואו ננצח גם בראונד הזה, חבר'ה. גם בראונד הזה אנחנו יכולים לנצח, את האמת שהביירון שלהם לא כזה טוב. הביירון שלהם לא טוב בכלל, חבר'ה. ואנחנו פשוט הולכים פה להשמיד את כולם. תראו איזה סקין מטורף זה. וואלה, סקין מטורף ביותר. הדיינמייק הצליח לברוח לא רע. הצליח לברוח לא רע, אבל... ניצחון זה ניצחון, אנחנו צריכים עוד ניצחון אחד, חבר'ה, בשביל להשיג את השתי סטארדרופים. וואלה, אהבתי, אהבתי מאוד את הסקין. הוא איזה מטורף. האמת שההתקפה הזאת, יש לו קופסה של סימן שביר למעלה, זה אומר שהראש שלו שביר, אני לא יודע, אני נראה כמו קרטון שהוא מצא ברחוב, אבל ההתקפה, ההתקפה מטורפת. טוב, בואו ננצח, אנחנו, אוקיי, עם פוקו ולאו נגד דאריל אמז ו... יש להם את גריי. נראה לי שאנחנו יכולים לנצח, חבר'ה. יש לי הרגשה שאנחנו יכולים לנצח. האמת שמקודם הלכתי באמצע המשחק כי פשוט דילן קם, אז מקווה שהפעם זה לא יקרה.
מקווה שהפעם אנחנו נוכל לנצח בלי שדילן יקום באמצע הלילה ויפריע לי להביא פה ניצחון. אבל נראה שאנחנו, יש להם קבוצה קצת... דאריל, את האמת, בלי סופר הוא די גרוע, ועכשיו יש לו סופר ואנחנו, אוקיי. לא טוב, חבר'ה. לא טוב, אבל... אני חושב שליאון יכול להרוג את גריי, נכון? הוא אמור להרוג אותו. האם ליאון יצליח לנצח את גריי או לא? יש לו סופר והייפר, אוקיי, אני לא יודע. הלאה, אני לא יודע, חבר'ה. נראה לי שזה הולך להיות קרב ארוך ומייגע, עד שהזון יסתיים. הזון עוד שנייה מצטמצם. אסור לי למות, חבר'ה. הלאה, אסור לי למות. גריי הולך לעשות סופר ולהרוג אותו, אני כבר רואה את זה, אני כבר רואה את זה, או שלא, או שכן. אוקיי, ליאון ניצח, חבר'ה, וואלה, הפתעה. הפתעה, הפתיע אותי לטובה, let's go. הפתיע אותי לטובה, בואו נהרוג עוד פעם את אמס. אני אנסה, אוקיי, אמס ממש, יש לה קטע שהיא רוצה להתאבד. אמס לא טובה כל כך. אמס לא טובה, אין להם הרבה חיים, חבר'ה, אין להם הרבה חיים, ואיכשהו שרד. איך הוא שרד, חבר'ה? אני לא יודע איך הוא מצליח לשרוד שם. גריי, בלי חיים בכלל, חבר'ה. גריי בלי חיים, איכשהו שורד פה את כל ההתקפות. דאריל פה, יכול להרוג אותי. עוד פעם דאריל הורג אותי, חבר'ה, מה קורה פה? מה קורה פה? האם ליאון עוד פעם הולך להציל את המצב? לפי דעתי, אם הוא עושה הייפר, והוא יכל לעשות הייפר ולהרוג את דאריל, אבל הוא לא עשה את זה. טוב, בואו נראה, חבר'ה. בואו נראה, למה, מה הוא עושה? מה, הוא עוד פעם מחכה לזון? האם הוא עוד פעם מחכה לזון, חבר'ה? יש לו הייפר, אבל אין לו סופר. זה הבעיה שאין לו סופר, ואני חושב שדאריל כן יכול להרוג אותו. ליאון מנסה להשיג, אוקיי, יש לו עכשיו סופר. עכשיו לליאון יש סופר, הוא גם הייפר. לפי דעתי, עכשיו, אוקיי, דאריל הולך למות. אוקיי, דאריל מת, ולס גו. הצלחנו לנצח, שיחקתי די גרוע, אני לא אשקר, אבל בסופו של דבר ניצחנו את זה. בואו נפתח פה עוד שתי סטאר דרופים אחרונים להיום. זהו, חבר'ה. הצלחנו, את האמת שהסקין הזה אני אקנה אותו בבלינגים, אבל שאר הסקינים אי אפשר לקנות אותם בבלינגים. כתבו לי בתגובות איזה סקין הכי אהבתם, ואל תשכחו שעוד כמה שעות אני מעלה סרטון נוסף, בעצם סניק פיקס עם כל העדכון המטורף של מלאכים נגד שדים. אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.